Me'ah u'shemoneh. Shalom, ani bet. Ze ha-mishkan. Ha-mishkan. Mishkan. Mishkan Yahweh. Mishkan Yahweh. Ha-mishkan. Ha-mishkan. Ze ohel moed. Ohel moed. Ohel moed. Ma ze asher sam ha'ish oto ba'esh? Ketoret. Ketoret. Ze ketoret. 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 Ketoret babait. Ketoret babait. Ze mizbah haketoret. Ze mizbah haketoret. Mizbah haketoret. Elle karnot mizbah haketoret. Karnot mizbah haketoret. Ze mizbah haola. Mizbah haola. Ze mizbah haketoret. Mizbah haketoret. Navo el hamishkan. Ma hamakom haze? Ze hakodesh. Hakodesh. Ma yesh po bakodesh? Yesh hashulchan. Umizbah haketoret. V'hamenorah. Ze hakodesh. ומה המקום הזה? זה קודש הקודשים. קודש הקודשים. מה יש פה בקודש הקודשים? ארון ברית יהוה. ארון ברית יהוה בקודש הקודשים. נצא מקודש הקודשים. עתה אנחנו בקודש. נצא מאוהל מועד. זה הכיור. הכיור. וזה מזבח העולה. מזבח העולה. המשכן. המשכן בקרב מחנה ישראל. זה אוהל מועד. זה הקודש, וזה קודש הקודשים. קודש הקודשים. המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא.
Zahav. Zahav. Kesef. Kesef. Nohoshet. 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 Cherev nohoshet. Cherev nohoshet. Ze kli. Kli chesef. Kli chesef. Ele kelim. Kli chesef. Kli chesef. Aron kesef. Aron kesef. Ze kli nohoshet. Kli nohoshet. Ele kli nohoshet. Kli nohoshet. Kli nohoshet. Kli nohoshet. Aron etz ve'arba'a kli nohoshet. Aron etz ve'arba'a kli nohoshet. Zahav. Kesef. Nohoshet. Nohoshet. Zahav. Nohoshet. Magen. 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 Maginim. Maginim. Magine nohoshet. Magine nohoshet. Kos zahav reka. Kos zahav reka. Kos kesef mle'a yain. Kos kesef mle'a yain. Kos nohoshet reka. Kos nohoshet reka. Kos nohoshet mle'a. Kos nohoshet mle'a. Hakad male nohoshet. Hakad male nohoshet. Yesh li kle nohoshet. Kle nohoshet. Mileti et kle hanochoshet. Mileti et kle hanochoshet. Maim. Ha'ish ose chli nochoshet. Ha'ish ose chli nochoshet. Yafe hakli m'od. Yafe. Lev ha'ish hacham. Lev ha'ish hacham. Hu ish hacham lev. Hu ish hacham lev. Yafe ha'beged asher ha'isha osa. Hi isha hachmat lev. Hachmat lev. Ze zahav tahor. Zahav tahor. Ein bo kesef. Ein bo nohoshet. Zahav tahor. Hazahav haze lo tahor. Yesh bo nohoshet. Yesh bo nohoshet. Zahav u nohoshet. Lo tahor. Zahav tahor. Zahav tahor. Hamishkan.
אוהל מועד. קטורת. הקודש. קודש הקודשים. נחושת. בצלאל עשה את המשכן. וידבר יהוה אל משה לאמור, ראה, קראתי בשם בצלאל, בן אורי בן חור, למטה יהודה. ואמלא אותו רוח אלוהים, בחוכמה ובדעת, ובכל מלאכה. ואני הנה נתתי איתו את אוהליאב, בן אחי סמך, למטה דן. ובלב כל החם לב נתתי חוכמה, ועשו את כל אשר ציוויתיך. ציוויתיך, ציוויתי אותך, ציוויתיך. ובלב כל החם לב נתתי חוכמה, ועשו את כל אשר ציוויתיך. את אוהל מועד, ואת הארון, ואת כל כלי האוהל, ואת השולחן, ואת כליו, ואת המנורה הטהורה, ואת כל כליה, ואת מזבח הקטורת, ואת מזבח העולה, ואת כל כליו, ואת הכיור, ואת בגדי הקודש, לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו. ככל אשר ציוויתיך יעשו. ויאמר משה אל כל בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה יהוה לאמור. קחו מאיתכם זהב וכסף ונחושת. קחו מאיתכם, מאיתכם, מן, את, את כמועים, אתם. מאיתכם, מאיתכם. קחו מאיתכם זהב וכסף ונחושת. וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה יהוה. את המשכן, את אוהלו ואת עמודיו. את הארון, את השולחן ואת כל כליו. ואת לחם הפנים. ואת המנורה. ואת כליה. ואת השמן. ואת מזבח הקטורת. את מזבח העולה ואת כל כליו. את הכיור. את בגדי הקודש לאהרון הכהן ואת בגדי בניו. ויאמר משה אל בני ישראל, ראו, קרא יהוה בשם בצלאל בן אורי בן חור, למטה יהודה. וימלא אותו רוח אלוהים, בחוכמה, ובדעת, ובכל מלאכה. הוא ואוהליאב, בן אחי סמך, למטה דן.
מילא אותם, חוכמת לב. ויקרא משה אל בצלאל ואל אוהליאב ואל כל איש חכם לב אשר נתן יהוה חוכמה בליבו. ויעש בצלאל את הארון. ויעש את השולחן. ויעש את הכלים אשר על השולחן. ויעש את המנורה זהב טהור. ואת כל כליה. ויעש את מזבח הקטורת. ויעש את מזבח העולה. ויעש את כל כלי המזבח, כל כליו עשה נחושת. ויעש את הכיור נחושת. ובצלאל בן אורי בן חור, למטה יהודה, עשה את כל אשר ציווה יהוה את משה. ואיתו אוהליאב בן אחיסמך, למטה דן. ויעשו את בגדי הקודש לאהרון ולבניו, כאשר ציווה יהוה את משה. ככל אשר ציווה יהוה את משה, כן עשו בני ישראל. וירא משה את כל המלאכה, והנה עשו אותה כאשר ציווה יהוה, כן עשו. ויברך אותם משה. שלום,